זה לא אני חושב שיש פה קיר. אני לא יודע. ויש פה קיר. מבחינתי יש פה קיר, אבל אני לא יודע. שניים. שום דבר לא מוחלט. כן, אבל ביום יום, בזה, כשאתה חי, תקלוט את זה. אתה, כי אנשים יש להם את הרגעים שהם כל כך בטוחים בעצמם, שזה ממש מדהים, כאילו. למה זה מדהים? למה זה מדהים שהם בטוחים בעצמם? כי זה לא נכון בכלל. כאילו אם יש לך שכל, אתה אומר מה הוא בטוח בעצמו, הרי ההפך נכון, הרי מה שהוא אומר עכשיו, בדיוק ההפוך שלו נכון בדיוק באותו מידה. לא באמת בטוח. לא. איך את פועלת עכשיו? איך את פועלת עכשיו? איך שאת, בכל מקרה את פועלת, לפי מה שאת מרגישה, נכון? נכון. אותו דבר תפעלי, רק תזכרי, לזכור, לזכור, זה לא מחויב, זה רק אפשרי. אוקיי, זאת אומרת, הכל יכול לקרות. גם עכשיו. רק יכול לקרות, לא יכול לקרות. גם יכול להיות ששום דבר לא קורה בכלל. עכשיו, כשאתה חושב יכול להיות ששום דבר לא קורה, אתה מקבל שכר חורף. משהו דבר לא קורה. הנה, קורה. אז מה אתה שאתה כאילו שאתה חושב? אולי גם זה שאתה חושב שזה קורה, אולי גם זה לא קורה. אין אפשרות, אתה לא מצל? יודע להגיע לעד, העד זה גם צורה של מחשבה יותר קטנה, יותר ממוססת. עוד פעם חזרת לי לתצורה לעד? עזוב את זה, לא מעניין, אני אתן לך כאילו הגדרה כאן, אני רוצה לדבר. אם לא, אני לא יכול לדבר את הכסף. יש דבר כזה שאתה לא חושב? יש קיום שאתה לא חושב? כן. ואתה מודע לעצמך? או שאתה מודע לעצמך זה תמיד כאילו שאתה חושב? אם מודע זה חושב. לא יודע, אני שואל אותך. מה זה מודע? לא, אבל אתה שואל שאלה, אני צריך לענות לך לפי ההבנה שלך, מה זה מודע פירושו חושב? אם לא, אז יש מודע בלי חושב. אני שואל, אם יש מודע בלי חושב. מבחינתי? כן. מודע, חושב, רוצה, זה אותו אחד. אם יש הרגשה, יש רצון, יש תחושה, יש חוויה, יש מודע, יש מחשבה, יש קיום, זה כל איזה סקאלה אחת. זאת אומרת, כל החושים שלך זה חושב. זה כולם אותו... לא, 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 שואל שאלה. מבחינתי אין רצון בלי מחשבה ואין מחשבה בלי רצון. למה לדוגמה? למה? כי אם אתה חושב על שולחן, פירושו שאתה חווה שאתה חסר את השולחן, פירושו שיש לך רצון. כל הוויה שלך, שנייה, כל חוויה שלך, זה נקרא שאתה חושב. מבחינתי כל דבר שישנו זה חושב. אני רוצה לחדד את זה כי אני רוצה, כי זה חשוב. זאת אומרת, כל הוויה, חוויה, תחושה, כאילו, כביכול לא משנה איזושהי, שיש, אם כי, זאת אומרת, הבנתי. כי יש תחושה, יש טעם. יש הבדל בין משהו למשהו, יש את מי שווה לדבר. זאת אומרת, אם אני תמיד... אתה צריך... שנייה, ואז אם אני מגיע כאילו לאחד, כאילו, שזה רק על אחד, שאני מדבר... אז אין חוויה, אין תחושה, אין... אחד אני לא יכול להיות, כי אם אני מגיע לאחד, אני יוצא מעצמי כאילו. נכון, מזל טוב. ועכשיו, כל דבר שיש, שאני עדיין פה, מה שנקרא, זה נקרא חשיבה. גם. רצון, ישות. ישות. שאלות על הנושא.